שלום לכולם, אנחנו כאן בערוץ טוב עם אורח מאוד חשוב, ניצב משנה בדימוס מר פיני יחזקאלי, שלום לך. שלום רב. יופי, תודה רבה שבאת לאולפנינו. אנחנו רוצים לשאול אותך שאלה שמוכרח לומר שכשאני ראיתי את זה פשוט נדהמתי. המחבלים, המפלצות של החמאס, שביצעו את הטבח שם בדרום, ביום שמחת תורה, טבח שהתבצעו בו פעולות מלחמתיות שאסורות על פי כל חוקי המלחמה של כל אומות העולם, מזכירות פעולות שהם עשו שם, מזכירות פעולות של איזה עובדי עבודה זרה, פגנים של פעם, או אולי קצת קיבלנו תזכורת עם ארגון דאעש, ועכשיו פתאום אנחנו רואים שאחד מהרוצחים האלה מובא לבית המשפט הישראלי להארכת מעצר. מה זה? זה פושע פלילי? עכשיו, כיוון שאתה ניצב משנה בדימוס, וזה חלק מהתחום שלך, רצינו לדעת איזה מין הליך זה? לוקחים אויב במלחמה, מתייחסים אליו כמו איזה עבריין פלילי, הוא גנב במכולת. איזה מין דבר זה? אז אני רוצה להתחיל בזה שהרבה מאוד מהאייטמים בעת האחרונה שצריכים לתחזק תקשורת שעובדת 24 שעות ביממה, זה ספינים. והסיפור הזה הוא ספין, מפני איזה אלטרנטיבות יש לדמוקרטיה לטיפול במחבלים. אני חושב שישראל בסך הכל מצאה לעצמה מסלולים די אופטימליים. היא יצרה שני מסלולים מקבילים. האחד משפטי פלילי, מחבלים שיש נגדם ראיות, מובאים לדין. זה סוג של פליליזציה של הטרור, שירשנו מהשיטה המנדטורית הבריטית. ביהודה ושומרון הם נשפטים בבית דין צבאי, כשרצועת עזה הייתה בידינו היה בית דין צבאי ברצועת עזה, ואחרי פינוי עזה עברו סמכויות בית הדין הצבאי לבית המשפט המחוזי בבאר שבע. השני הוא מנהלי, על פי חוק כליאתם של לוחמים בלתי חוקיים, תשס"ב ב-2002, מה שנקרא לב"חים בעגה המקצועית, כשאין די ראיות להעמיד לדין, או שלשב"כ יש אינטרס באדם מסוים, הם יוצרים הליך מנהלי כזה, שבו האיש מוחזק ללא הגשת כתב אישום, יש ביקורת שיפוטית מנהלית אחרי 14 יום, עכשיו רוצים לשנות שזה יהיה אחרי 30 או 45 ימים, וביקורת שיפוטית חוזרת מדי כל חצי שנה. זה הליך שהוא במידה רבה אוטומטי, כי נטל ההוכחה שהמדינה שקטה אינו מוטל על המדינה אלא על המחבל, ולעיתים האדם שמואשם אפילו לא יודע מה יש לשירות הביטחון הכללי נגדו. הבעיה עם המסלול הזה היא כפולה, הוא יוצר טרטור בלתי פוסק של מערכת האכיפה, פעמים רבות עדיף כבר להשיג גזר דין של מאסר עולם, או מאסר ממושך ולעבור הלאה. והשנייה היא התדמית של ישראל בעולם כדמוקרטיה שאיננה עוצרת אנשים על פי ראיות שאיש אינו יודע מהן. היתרונות של ההליך המשפטי הם ברורים, הראיות פרוסות לעיני כל, זה מוסיף מוניטין למערכת המשפטית בעולם, והדבר השני זה סיוע משמעותי למאבק התדמיתי, למשל, היום מכינים כתבי אישום נגד המחבלים על אונס ורצח, והדברים האלה מתבררים בבית משפט, ויש עיתונאים זרים, והפרטים עולים עוד פעם ועוד פעם, יש לזה לדעתי יתרון גדול על ההליך המנהלי, שהוא מטרטר את המערכת, וגם נתפס כסוג של טורקיה כזאת, או מדינה דיקטטורית שבה אתה עוצר ללא היגיון. אגב, צריך להגיד, רוב הערבים או המחבלים שמגיעים לבית המשפט לא באמת מגיעים לבית המשפט. יש חדר בשירות בתי הסוהר שבו יש וידאו, הם מקושרים עם השופט בוידאו, ולפעמים אפילו העורך דין שלהם שמינו להם מהסנגוריה המשפטית, גם אותו הם רואים בוידאו. כך שנראה שזה הרבה מהומה לא מהומה. אבל האם במצב שיש לנו, שם יעזור כמו שאומרים, יש לנו שבויים שם אצל חמאס, ומדובר גם כן על נשים, ילדים, דברים נוראים ואיומים, האם למדינת ישראל אין את הזכות להחזיק שבויים אצלה על מנת להתמקח מול האויב?
אני רוצה רק להבין אותך, חוק הלב"חים לא מאפשר את הדבר הזה? אתה יכול להתייחס אליו כשבוי מלחמה, אתה רוצה? כן. אתה ממש לא רוצה. למה? זאת אומרת, תסביר. למה? כי כן. שבוי מלחמה, אתה מכיר בו כשבוי על פי אמנת ג'נבה, אתה מחויב לתת לו דברים שאתה לא נותן לו על פי אמנת ג'נבה, איזה היגיון זה? מה, אתה מעניש אותו? צריך להבין בסוף לא הבנתי, רגע, תן לי להבין אותך טוב. אתה רוצה להגיד שמצבו, תראה, אתה האיש מקצוע, אני שואל אותך, האם מצבו של שבוי מלחמה יותר טוב משל עציר שאחר כך צריך להיות מובא להארכת מעצר וכן הלאה? בוודאי. אם הוא שפוט לרצח. תוכל להשוות לנו בין הדברים? או שפוט לכמה רציחות. הוא שפוט וזהו. הוא יושב בבית משפט והוא לא יראה אור יום. אלא אם כן, יהיה הסכם מדיני כזה או אחר שבו אתה מחזיר תמורת. אבל זה לא רלוונטי להליך. מה שאתה אומר בעצם... ההליך הנוח ביותר. מבחינתך, היעיל מבחינתך, האפקטיבי ביותר שמשיג את התוצאות מבחינתך, הוא ההליך המשפטי. אז זה נשמע מטומטם, נכון, אבל לפעמים יש פרוצדורות משפטיות, שבסוף אתה בוחר את הטובה ביותר, זו האופציה הנוחה ביותר מבחינתך, אין לך אופציה טובה יותר. מה שאתה אומר בעצם, המסלול נראה תמוה, אבסורדי, אבל הוא בעצם מביא תוצאה יותר טובה מהמסלול של שבוי. תראה, ברשתות החברתיות, בתגובה לסיפור הזה, הרבו לצטט את רפול, אני אקריא לך, פעם כשרפול היה רמטכ"ל, התקבלה הודעה על חדירת חוליית מחבלים מרמת הגולן. החוליה חוסלה, והרמטכ"ל הגיע לשיחה. קם אחד הקצינים והתלונן ששני המחבלים חוסלו לאחר שהרימו ידיים. הרמטכ"ל פנה למ"פ בכעס ואמר, איך נתתם להם זמן להרים ידיים? זה נכון. מחבל צריך למות בזירת האירוע. זה הייתה השאלה הבאה, חסכת אותה. מחבל צריך למות בזירת האירוע, נקודה. אין פה בכלל שאלה. תודה רבה לך, חסכתי לי שאלה, כן. מה שקרה עם אלאור עזריה, בכל הכבוד, היה מטופש. טוב, זה תעזוב בצד, זה סיפור בפני עצמו, כן. תעזוב את הסיפור הזה, הוא מורכב. אתה אומר, בסיפור הזה, באמת היה צריך לחסל אותם, איך אומרים? לפני שהם מרימים ידיים. בסדר, הם היו צריכים למות שם. אבל לא תמיד זה עובד לך. ולפעמים זה לא עובד לך, ונתקעת עם מחבל ביד, או עם מחבל פצוע, עכשיו מה תעשה? מאוד מעניין. ואז אתה אומר, הערוץ היעיל יותר, בעצם כדי להחזיק אותו כמו שצריך, הוא דווקא הערוץ שבו אתה כאילו הולך להארכת מעצר, אתה לא כאילו, אתה הולך להארכת מעצר בית משפט. אתה לא כאילו, אתה הולך, אבל זה הכי רווחי לך. את זה לימדו אותנו הבריטים. הבנתי. אני חושב שזה היה מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין. מר יחזקאלי, תרצה להגיד עוד איזה מילה כללית ככה לסיום על המצב, איך אתה רואה את נושא מיטוט החמאס, איזה משפט או שניים? נחכה ונראה, דרך ארוכה לפנינו, האמריקאים עשו את זה ב9 חודשים במוסול, אבל אפשר לראות שהאמריקאים והאיראנים מתייצבים באזור הזה בסוג של מלחמה קרה חדשה, והזירה, מאותתים לנו שהזירה בעזה פתוחה לעבודה, ואפשר לעבוד בשקט ולאורך זמן. צריך רק לזכור שבקצה הדרך מחכה לנו ויכוח, גם בתוך ישראל וגם מחוץ לישראל, לגבי גורל השטחים האלה, ודבר אחד צריך לעשות, כבר עכשיו לנקר כל הזמן ולומר, יישובים לא יכולים לשבת על פתחו של הרגש, לא בצפון ולא בדרום, ולכן חייב להיות אזור חיץ. זו רצועת הביטחון שקלקלנו בטיפשותנו, שלא עשינו אותה נכון. רצועת חיץ שבה אתה מגלח כל מי שלא אוהב, אויבים מחוץ אליה. והרצועה הזאת אמורה לתת ליישובים מרחב נשימה במקרה של התקפה, כי אחרת מה נעשה? מי ילך לצימרים בצפון כשיש 10,000 חברים מגדודי רדואן שאמורים לקפוץ עם האופנועים שלהם פנימה לתוך ישראל ולעשות את מה שעשו בדרום. ולכן צריך לטפטף וצריך במהלך המלחמה לנסות להתוות, להבין מה אנחנו רוצים ולהתוות את הדרך ככל שנצליח.
אבל המלחמה ארוכה, דרך מפרכת, ועד שנגיע לשם אני מניח המציאות תשתנה עוד כמה אלפי פעמים. כן, תודה רבה. אז תראה, כמו שאמרת, זה באמת דיון מאוד עמוק שאנחנו עוד נידרש אליו רבות. אני רוצה להודות לך, מר פיני יחזקאלי, ניצב משנה בדימוס, על הרעיון הזה. תודה רבה. הכבוד הוא כולו שלי. להתראות. להתראות, ותודה לכם הצופים שהייתם איתנו. להתראות.